אוקיי, שלום לכולם, אנחנו נמצאים במועד ספטמבר 23, פרק אנגלית מספר 2, שאלה מספר 17. בואו נפתור ביחד. In lines 15-16, a factor completely beyond their control refers to. אוקיי, אז אני יכולה לראות שמכווינים אותנו פה לביטוי ספציפי בפסקה השלישית. בואו נמצא את הביטוי הזה, אז אני ניגשת לשורות 15-16, אוקיי? הנה זה פה, ומצאתי את מה ששאלו אותי, אוקיי? שואלים אותנו על איזה פקטור מדובר. עכשיו אני רואה שאני אצטרך לקרוא קצת אחרי המשפט הזה כדי להבין על מה מדובר, אוקיי? אז נמשיך לשורה 16, ונוכל לראות במשפט הבא שבעצם מדובר על דרך, על כך שהם הגיעו בתקופה של מזג אוויר לא רגיל. Unusual climate weather. Okay? ולכן אנחנו מבינים שזה הפקטור שהשפיע וזה הפקטור שבעצם לא היה בשליטתם. כלומר התשובה הנכונה היא תשובה מספר 2, the weather. שיהיה לכם המון בהצלחה.